חדשות ספורט יום שישי, 18 במרץ, ברצלונה הפילה לרבע גמר הליגה האירופית עם ניצחון חוץ, 2-1 גלת הסרי, ברצלונה הפכה פיגור של 1-0 משערים של פדרי ואובמיאק, אובמיאק, והפילה לרבע גמר הליגה האירופית, ברצלונה ניצחון חוץ על גלת הסרי 2-1, כאשר בספרד היה שוויון 0-0. כדורגל, קבוצתו של ערן זהבי הפילה לרבע גמר ליגת הקונפרנס עם ניצחון חוץ 4-0 על קופנהגן. איינדובן, קבוצתו של ערן זהבי ניצחה בחוץ 4-0 את קופנהגן עם צמד של ערן זהבי והפילה לרבע גמר ליגת הקונפרנס. כדורגל, היום בליגה הלאומית, נס ציונה ניצחה 3-2 את רעננה, נירמת השרון ניצחה 4-0 את כפר סבא, הפועל פתח תקווה ניצחה 1-0 את בני ריינה, הפועל רמת גן וראשון לציון הפרידו בתיקו 1-1, אחרי נצחות הפסידה 1-2 לאגודת ספורט אשדוד. ומלפחם הפסידה 1-3 לאפולה, ועקוב בני יהודה הפרידו בתיקו 1-1. כמו כן נקבע שבני יהודה תשחק בפלייאוף העליון, וראשון לציון תשחק בפלייאוף התחתון, ואלה הם הקבוצות ששחקו בפלייאוף העליון של הליגה, של הליגה הלאומית. בני ריינה, כפר קסם, נס ציונה, הפועל פתח תקווה, אגודת ספורט אשדוד, כפר סבא, ומלפחם, בני יהודה. עד כאן חדשות ספורט, יום נעים לכולם, להתראות.